מערכת ההג מתחברת למערכת האינפיניטי באמצעות שני חיישנים, אחד אינפרד ואחד רד. המערכת היא תוספת למערכת הקיימת שמשודרת, משדרת בעצם את הקרן אינפרה אדומה דרך המעגלון הזה שמוצמד למצח, שבצד אחד יש את המשדר ובצד שני הפסיבי יותר. זה המשדר וזה המקלט. וזה כן. המקלט, כן. ובעצם... ובצד השני אנחנו רואים שהיא נקודה שהיא ממרכזת, איפה הנקודה? הנה. נקודה שממרכזת בעצם את ההנחה של המערכת הזאת על נקודות ספציפיות בפרונטל לוב.